שלום, שמי ליאב גפן, מנכ"ל של חברת סטארט-אפ, המתמחה בביג דאטה ומשין לרנינג. אני רוצה לדבר איתכם על בעיית המידע וכיצד פתרנו אותה. למען הדיוק, גוגל עשתה את זה כבר ב-99 עבור עצמה, ואחרי שנתיים של R&D אנחנו מאפשרים את היכולות האלו לכולם. אז קודם כל מי אנחנו ומה אנחנו עושים. אנחנו סטארט-אפ שמורכב מדאטה סיינטיסטים והמטרה שלנו היא לארגן את כל המידע הזמין, להפוך אותו לנגיש, לאמין ומדויק ולתת לו יכולות אוטונומיות של קבלת החלטות באמצעות דאטה ובינה מלאכותית. כדי לאפשר את ארגון המידע באופן שלם, אנחנו משתמשים בתוכנית ביג דאטה שמאפשרת לנו לאבד סוגים שונים של מידע, למשל טבלאות, טקסט, קבצים וכו' ממקורות שונים ומגוונים. במקום אחד של אמת אחת. יש קלישאה מפורסמת על ביג דאטה, אותה צייץ דן אריאלי ב-2013. הוא כתב שביג דאטה זה כמו יחסים של מתבגרים. כולם חושבים שכולם עושים את זה, אבל בפועל אף אחד לא באמת יודע מה זה אומר. אז מה זה דאטה? ואיזה בעיה בדיוק יש שצריך לפתור אותה? אז נתחיל בהתחלה. השימוש במידע המוקדם ביותר שיש לנו תיעוד עליו התחיל כבר לפני 40 אלף שנה. כשאבותינו הפרה-היסטוריים ציירו ציורים שונים במערות באירופה עם הנחיות לציד, אסטרונומיה, סיפורים היסטוריים ועוד. הכל זה מידע. וכאשר התפתחנו מחברה של לקטים ציידים לחברה מינהלית, שוכללו שיטות המידע שלנו, שבעצם כל המצאת הכתב, כתב היתדות האשורי, נועדה כדי לתמוך בתיעוד ואיסוף של מידע. כמה מיסים עליי לשלם, איזה התחייבויות יש לי, מה היה הסחר, ועוד ועוד. ואחרי האבן, עברנו לתעד מידע על אור, ולאחר מכן על נייר, והתקדמנו לדפוס, ושחררנו שיטות של רישום וסיכום ברשימות ובטבלאות, מפנקס החשבונאות המפורסם של משפחת הבנקאים מדיצ'י של פירנצ'ה, ועד לטבלאות המחשב, האקסל, ה-SQL ועוד. אבל, זה לא מספיק לאסוף מידע, חייבים גם לארגן אותו, אחרת זה בלאגן. למשל, אספנו מידע ואנחנו לא זוכרים איפה זה, או שזה מידע זבל, כמו שאומרים, garbage in, garbage out, שאנחנו לא יודעים מה לעשות עם המידע שאספנו, ועוד המון בעיות של ארגון ואיחזור המידע כשנצטרך אותו. ולכן מרבית התשומות שלנו כבני אדם מושקעות בלארגן את המידע כדי שנוכל למצוא אותו כשנצטרך אותו. אמנות ארגון המידע החלה עוד במסדרים שהכילו ארכיונים שמורים עם מאות אלפי פרטי מידע במחסנים שנוהלו במיומנות על ידי נזירים לבלרים ועד לארכיון המודרני המכיל אלפי מדפים ותיקיות ושיטות תיוק משוכללות וכלה בשרתי מחשב. אנחנו אלופים באיסוף וערכוב של מידע. בלי זה לא נוכל למצוא את המידע. מערכות המידע הביאו לשכלול עצום בתהליכי איסוף המידע עם עשרות ומאות ממשקים מורכבים שאוספו מידע בממדים שונים שיכול להיות שהיום כבר לא בדיוק יודעים איך זה עובד, מה שנקרא ספגטי. תחשבו על כמות המידע שמיוצר למשל בתהליך רכישה של ביטוח, המידע של הפוליסה, המידע של הסוכן, המידע של התביעה, הגבייה, מבטח המשנה, וזה עוד לפני עשרות מערכות אחרות, וכל זה מפוצל לעשרות מערכות שונות, כדי לנהל פוליסה אחת או תהליך אחד. לארגן את המידע בצורה אמינה ושיהיה זמין, זה מאוד מאוד מורכב. וזה רק הולך ונהיה עוד יותר מורכב. חוץ מטקסט, רשימות וטבלאות מסוכמות, יש גם תמונות, ואודיו, ווידאו, ושפע של מידע דיגיטלי, שכל אחד מאיתנו מייצר כל הזמן, ועד למידע סטרים, בזמן אמת, למשל מרכיבי IOT ברכב, איפה הוא נמצא כל הזמן, מד הדלק שלו, המהירות, נורות האזהרה, האם חנה, האם יש רעשים ברכב? איך קולטים ומארגנים את כל כמויות המידע העצום הזה, באופן שהוא יהיה שמיש ואמין. אז איפה הבעיה? אנחנו, בני האדם, אנחנו הבעיה של המידע. בגלל הידע העצום שיש לנו באיסוף מידע, ועשרות אלפי שנים של ניסיון שהתחילו עוד במערות הקדומות והכתב, אנחנו שבויים במשל המערה של אפלטון. בגלל שאנחנו בני האדם עם ניסיון בדאטה של עשרות אלפי שנים, והגענו להישגים מדהימים, אנחנו לא מצליחים להבין שהבעיה היא באופן שבו אנחנו תופסים דאטה. כדי שאנחנו נוכל להבין דאטה, אנחנו יכולים להבין רק בצורה מרחבית. מקסימום תלת ממד. שעכשיו מנהלים מסדה נתונים עם מאות ממדים. זה מדהים, אבל זה כלום. לדאטה יש אין סוף ממדים, והמוח שלנו בכלל לא מסוגל לקלוט את זה. אז מה עושים? במקום לנסות את אותו דבר ולקבל את אותן תוצאות, ערכנו ניסוי מחשבתי. ממש כמו שאיינשטיין דמיין, קרן אור מבודדת שהוא נוסע לצידה. אנחנו דמיינו יחידת דאטה אחת, כאילו יש לה חיים משלה. מזווית העיניים שלנו, אנחנו רואים אקסל. מזווית העיניים של יחידת הדאטה, זה נראה כמו סורגים. ואם מוסיפים דולר-דולר עם F4, זה בכלל ריתוק, אל תזוז. שלא לדבר על מבנים יותר מסובכים של קוביות אולאפ, שמבחינת הדאטה זה כמו אלקטרז. אתה אפילו לא יכול לזעוק לעזרה, כי אף אחד לא רואה אותך. אתה פשוט מחכה היכן שישירו אותך, ומקווה שמישהו זוכר. ומי שאחראי על המידע והחיבורים שלו זה בן אדם, שיכול להיות שאחרי זמן מה שכח, ואז עושים דאטה קלינזינג, ועוד כל מיני פעולות על המידע, למרות שהדאטה לא עשה שום דבר רע, להפך, הוא בסך הכל המתין במקום שבו שמנו אותו. אז מה הרעיון? איך אפשר לאסוף כל כך הרבה מידע מסוגים שונים, ממקורות שונים, ולארגן הכל בצורה פשוטה, שיהיה זמין אוניברסלית, שיהיה אמין ושיהיה מלא? במקום לארגן את המידע, אנחנו מייצרים... קונספט של מידע, למשל קונספט של חשבון בנק או קונספט של צילום רנטגן ומתארים את כל הקונספט הזה, מה הוא יעשה, מה האוטומציות עליו, מה החוקים שחלים עליו. אנחנו מתארים את הקונספט של היחידה השלמה ואז אוספים את כל המידע האפשרי, את כל הטבלאות, את כל הטקסטים, את כל הקבצים ומארגנים אותו בתצורה הוליסטית במקום אחד, כאשר המידע נאסף ומתארגן עצמאית בהתאם לקונספט שהרגנו. Self-Learning Index Algorithm. ככל שנעשיר את הבינה המלאכותית גם במידע היסטורי, היא לא רק תהיה חכמה מאוד, אלא גם עם ניסיון עשיר מאוד. כל המידע וכל ההיסטוריה שהעלינו וכל אינטראקציה חדשה עם המערכת מייצרים עוד רכיבי מידע, שמוצלבים ביחס לכל פרטי המידע האחרים, בעצמם ועל ידי עצמם, ומאנדקסים את עצמם כל הזמן. בלי מגע אנושי, באופן שישרת אותנו הכי טוב. למשל, פרטי מידע שנרצה לראות בדוח מסוים, ואני שהרבה פעמים אנחנו ממיינים את המידע לפי סדר האלף-בית של שם המשפחה של הלקוח, הבינה המלאכותית מזהה את זה ומארגנת את המידע בעצמה, בהתאם להעדפות שלנו. היות ואספנו את כל המידע האפשרי, והיות והאינדקס אלגוריתם ארגן את המידע באופן שהוא יהיה זמין לשאלות שרוצים לשאול, אז אין באמת צורך לחזות למשל מה הלקוח רוצה. אנחנו פשוט יודעים. גם אם הלקוח מעולם לא היה במערכת, ניתן לק בקלות לזהות בזמן אמת למי הוא הכי דומה, ולתת לו את ההצעה שהכי מתאימה לו. לקבוצה אליה הוא שייך, ואם הוא שייך לקבוצת הטעות, הטעות קורית פעם אחת. כי בפעם השנייה הוא כבר דאטה, ואנחנו מכירים אותו, וזוכרים מה הוא רוצה. הרבה מדברים על אבטחת מידע, כאשר בעצם רוב בעיות אבטחת המידע הן פריצות מתוך מערכות ישנות, עובד ששלף דיס קי, אימייל שהגיע עם תוכנה זדונית. מערכת ביג דאטה, אין לה פוינט אוף פיילר. כל המידע יושב בצורה שהוא מוצפן מקצה לקצה, גם במנוחה וגם בתנועה. תחשבו על כמות המידע שגט או אובר מחזיקות עלינו. מאיפה אנחנו נוסעים? מתי? לאן? מה הפאטרן שלנו, ואפשר להם לחזות יותר טוב את הביקושים, הם יודעים מתי אני מזמין את המונית, כמה אני מוכן לשלם לעומת האחרים. תחשבו על סניף דמיוני של סטארבקס, רק בלי קופות. אפליקציה בטלפון הנייד, שלפי ה-GPS מזהה שאני בדרך לחנות, לפי היסטוריית הרכישה מזהה מה אני מזמין תמיד, שולחת כבר את ההזמנה לקופה, אני מגיע, הבריסטר פונה אליי בחיוך, ליאב, האספרסו שלך והקורסון. קורסון השקדים, אני מעניין בשמחה, האפליקציה כבר דואגת לתשלום ואני ממשיך הלאה ליום עבודתי. בלי קופה ובלי מגע של כסף, הכל קרה אוטומטית. ברגע שהמידע מאורגן והוא נגיש אוניברסלית והוא אמין, אנחנו יכולים לפתור כל בעיה, כולל חוויית לקוח, גם זה דאטה, ועד לשינוע אוטומטי של מידע וקבלת החלטות מבוססות בינה מלאכותית. ולסיכום, כמו המשפט האלמותי של פיטר דרוקר, אם אנחנו רוצים לחזות את העתיד, בואו פשוט נייצר אותו. תודה רבה.